בסדר, אבל... איזה סימן? קוף ח'. טוב, אמרנו שאנחנו מנסים להבין איך נוצר הטוב והרע, ואמרנו קוף ח' קבעת. כן, כן, קוף ח'. אמרנו שאנחנו שאלנו, בקוף ג' שאלנו, וכי אינו דבר נראה לעיניים, משהו טוב הוא שפע של הטבה, משהו רע זה משהו של רע. כלומר, זה שאנחנו מסתכלים על הטוב, אנחנו מבינים שהטוב זה טוב, שפע של טוב, ואם זה רע, זה דברים של שפע של רע. ואז דיברנו על זה שלא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא משפיע רע, הוא רק משפיע טוב. אז אומרים לו, מה הנשמה אומרת לשכל, איך זה יכול להיות? הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה רע, עושה שלום ובורא רע, בורא רע. אז דיברנו על זה שהרע, התחלנו לדבר על זה שאנחנו מנסים להבין איך הדבר הזה, איך הרע הזה נוצר. עכשיו, אני שוב חוזר ומדגיש, הנושא הזה זה נושא מאוד מאוד מרכזי, בכלל במחשבה האנושית. מי שמעניין אותו לראות את זה בתורת הקבלה, גם כן יש בספר של גרשון שולם על הקבלה וסמליה, אז שם יש לו ממש פרק על הנושא של הרע בקבלה. כי הנושא הזה זה נושא. זה לא איזה... זה לא איזה משהו שאנחנו עכשיו פתאום סוטים מהדרך שלנו להבין את הדברים, אלא זה נושא מאוד מאוד מרכזי. אבל הוא אומר בורא רע ולא עושה רע. זאת אומרת, זה מבהיר את זה. שיש רע. שיש רע בעולם. יש רע בעולם, אבל הקושי הוא... אבל הקדוש ברוך הוא עושה טוב. יוצר טוב, כן. יוצר טוב ועושה רע, ואנחנו צריכים אבל להבין איך זה, השאלה שמטרידה את כולם, זה איך יכול להיות שיש אל שהמטרה שלו לעשות טוב ולהשפיע טוב בעולם, ובעצם נוצר ממנו רע. אבל הרע זה גם טוב בשבילנו. הרע שהוא מוציא זה טוב בשבילנו. למה? כי אומרים לא תצא הרעות והטוב מהשם. נכון. אומרים את זה באיכה. נכון. אז לכן צריך להבין את זה, איך הדבר הזה נוצר. אז התחלנו... הרע הוא אבסולוטי, למעניין אבסולוטי. זה כאן הבעיה, האם הרע זה רע אבסולוטי, או... כן, זה כאן הבעיה. זהו. לפי יש דתות ויש תפיסות עולם שהרע זה אבסולוטי, ולכן הוא שונה מהאלוהות, הוא מוקם מהאלוהות. אצלנו אין את התפיסה הזו שרע זה לא תחת השליטה של האלוהות. אבל רגע, אנחנו לא יכולים לחשוב ככה, כי הכל תחת. נכון, נכון. אנחנו לא יכולים לחשוב ככה. אבל מצד שני אנחנו אומרים איך ממנו יוצא, הכל ממנו, איך זה יוצא ממנו. כן. אז בסימן קוף זין, אז הנשמה שואלת, נו, אז איך נעשה הרע? איך הדבר הזה עושה? אז התחלנו לראות את זה בפעם הקודמת, והסברנו שהפסוקים, תשימו לב שנקודת המוצא של הרמח"ל זה פסוקים. כשאני מסתכל בתורה, אז אני רואה שיש לי שני מצבים, הסתר פנים, ואז אם כתוב ויש לנו הערת פנים, אבל בהסתר פנים בתורה בכל מקום כתוב, או בנביאים, או בכתובים, או בתורה, שאם השם מסתיר את הפנים, אנחנו רואים תופעה של משהו לא טוב. למשל, קרא הכתיב והשם ברצונך העמדת לערערי עוז, הסתרת פניך, הייתי נבהל. אם השם מסתיר פנים, אני נבהל. זה טוב או רע? אתם מבינים? זה רע, נכון? נבהל, זה לא דבר חיובי. תסתיר פניך ייבהלון. ומשה רבינו עליו השלום כבר אמר, והסתרתי פניי מהם והיה לאכול, כן? אז הצרות וכו'. כלומר, אנחנו מבינים שהרע קשור להסתרת פנים. בסדר? וזה כי הטוב, הקדוש ברוך הוא עושה אותו ממש בשפעו הטוב, אבל הרע
איננו אלא היעדר שפעו וביטולו, אם מעט ואם הרבה. כלומר, אנחנו עכשיו מבינים הגדרה של טוב ורע במונחים אחרים. זה לא שיש לי מציאות של טוב ומציאות של רע, אין מציאות של טוב ומציאות של רע, יש רק מציאות של טוב. לא, אין מציאות של לא טוב, יש מציאות של טוב ויש מציאות שהטוב מסתתר. זה מזכיר לי שאומרים בפרשת נוח, הבהמה הטהורה והבהמה שאינה טהורה. נכון. לא אומרים הבהמה טמאה, כי לא רוצים להגיד לשון של זה רע, הבהמה. נכון, אבל פה יש לי מציאות, ההסבר הוא יותר עמוק, כלומר, יש לזה את אותה משמעות. פה הייתי יכול להגיד, יש לי שתי מציאויות, מציאות של טוב ומציאות של רע, נכון? מציאות של לא טוב. אומר רמח"ל, לא, יש לי רק מציאות של טוב. מה המצב השני? מצב שהטוב מסתלק, מסתתר. זאת אומרת, זה לא שני מלאכים, מלאך טוב ומלאך רע. בדיוק. רגע. שניהם טובים בעצם. נכון, אבל שנייה. המצב הזה, כשאנחנו מדברים עליו, זה במצב הרוחני ביותר. כי תחשבו שגם במהות האלוקית, ביצירה הרוחנית הכי גבוהה שתהיה, אנחנו חייבים להגיד שהיה שם גם את הרע הזה, נכון? אז מה הוא היה? אם הכל נמצא בקדוש ברוך הוא והכל תחת שליטתו, אז לפני שבכלל נוצרו הדברים, היה משהו רע, נכון? לכאורה. אבל רגע, אנחנו לא אומרים שרע הוא תופעה שמתבטא שיש הסתרת פנים. נכון. הסתר פנים. זה העניין. ההסתר פנים כאילו עושה איזה מגן נגד האור, כדי שפתאום אתה רואה את נכון. אז זאת אומרת שכשאני אגיד עכשיו שיש בקדוש ברוך הוא את כל התכונות, אז אני לא אגיד שיש בו גם רע. נכון? הוא אלמנט בטבע של העולם. של העולם, יפה. כי הקדוש ברוך הוא ברא את זה. יפה. זאת אומרת שבמהות האלוקית אין רע. אלא זה חלק מהתהליך של הבריאה. שהשם במקום הזה לא, הוא מסתיר את עצמו. אתם מבינים? אין רע. זה יודע פה. כן. בסדר? אין אצלו היעדר. אז המושג היעדר הוא לא נכון. לא, רגע. היעדר טוב, זה לא היעדר, זה משהו אחר. הסתרת פנים זה לא היעדר. מה זה אני אעשה? אני אתן לך דוגמה מגן ילדים. אם אני מסתכל עליך, אתה יכול לקרוא לזה הערת פנים, אתה רואה את הפנים שלי. אבל אם אני מפנה עליך את הגב, אני עדיין נמצא, אבל זה נקרא, זה לא היעדר, אני נמצא, אתה רואה את הגב שלי, אבל אתה לא רואה את הפנים שלי, מה לעשות? אבל תשים לב שכן, הרמח"ל משתמש בביטוי הרע, אבל הרע אינו אלא היעדר שפעו וביטולו, עם מעט ועם הרבה. בסדר? כי השפע הטוב בא בכל תיקון המצטרך לטובת הנשפע. השפע הטוב הוא בא אל כל מה שאנחנו צריכים. השם יוצר שפע בעולם בהתאם למה שהעולם צריך. כי הוא יצר את הכללים של העולם. זה השלמת החוסר. מה? השלמת החוסר. אם אנחנו מסמלים את האור ואת החושך לטוב ולרע, אומרים יוצר טוב ובורא חושך. בורא לא עושה רע, הוא בורא רע, הוא לא עושה רע.
כן, אבל שנייה, בואו, אנחנו עכשיו צריכים ללכת... הוא יוצר אותו. כן, אבל אנחנו חייבים להיצמד להגדרות שלו, כי ההגדרות שלו הן הגדרות מתורת הארי. אנחנו צריכים לראות את זה. שנייה. הרע זה היעדר טוב. בסדר? השאלה היא עכשיו, זאת אומרת שאם ייבטל ויעדר השפע לגמרי, זה יהיה ביטול הנשפע, ביטול גמור. אך אם השפע לא ייבטל לגמרי, אך מתנאי שלימותו יתבטלו ויעדרו, יהיה חיסרון בנשפע ולא ביטול גמור. כלומר, יש לנו שלושה מושגים. מצב של שפע, מצב שהשפע מפסיק קצת, מצב שהשפע מפסיק הרבה. אין לנו, תשימו לב, אין לנו במצבים האלה רע, אנחנו לא מדברים על רע, אנחנו מדברים על מציאויות מאוד רוחניות. בסדר? האם זה כמו הוא נותן דוגמה. או הרעיון שאור זה לא בדיוק או חושך זה לא בדיוק אור. זה בדיוק אותם דיונים, כן. היעדר, אבל בכמה היעדר? רגע, אני אסביר לכם. זה לא היעדר מוחלט. מה אני אעשה? סליחה. מה? בסוף הלכת הביתה להביא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בבוקר בשיעור תשאל אותו, בקושי דיברתי. אמרתי להם, אני לא יודע מה אני עושה בערב. ספר לי, אני כבר שבועיים לגירוס המגיד הזה. דרך משל, עכשיו זה הדוגמה, שפע המציאות והחיים בבואו שלם בכל ההכנות הטובות, הנה יהיה הנשפע חי ובריא. כשיש שפע של החיים, האדם בריא, מרגיש שהוא בריא, יש לו חיוניות. עכשיו, אם ייבטל לגמרי, אין עכשיו את השפע של החיים, אז מה יהיה? האדם ימות הנשפע הוא. אך אם לא ייבטל לגמרי, אבל הכנותיו יהדרו ותנאי שלימותו, למשל האדם הזה הוא קצת, יש לו בעיות בריאותיות, הוא לא, בשכל שלו לא טוב, אז אין שפע מספיק, אז מה זה נקרא? הנה לא ימות הנשפע הוא, אבל יחלה ויחיה חיי צער, וזה פשוט. ונמצא שלא נוכל לומר שהטוב והרע הם שתי השפעות, אין לנו אחד מול השני, רע וטוב, כמו שחשבת, אבל הם תולדות ההשפעה או היעדרה בכל או במקצת. ופה בעצם הרמח"ל בא אנחנו גם נוכל לראות את זה יותר בהמשך. אנחנו מדברים פה על אחד הנושאים הקשים בתורת הארי, שזה נקרא דרוש ואלה המלכים. אלה המלכים שהיה עכשיו בפרשת וישלח, אלה המלכים שמלכו לפני מלוך מלך לבני ישראל. בסוף הפרשה. כן. למה יש את כל הרשימה הזאת של עשיו? אלופי תימן, אלופי זה. מסביר ספר הזוהר, זה כל ההידרות, ההידרה רבה וההידרה זוטה, וזה מוסבר בעוד כל מיני מקומות, ובעיקר זה בכמה מקומות בכתבי הארי, אנחנו פשוט לא הספקנו עדיין ללמוד על זה. לאחר שדיברנו על ההתמלות של החלל באור, שקראנו לזה האור הכללי הגדול הרוחני, שקוראים לזה אדם קדמון, אתם זוכרים אק, עדיין אין לנו עוד מציאות בעצם שלנו הריאלית. זה עוד נקרא ואדם עין לעבוד את האדמה, לא היה עוד אדם, נכון? אין לנו, מה? לפני הצילות כאילו? לפני האצילות, בדיוק. עכשיו בעצם צריך להתחיל להנמיך את המציאות הרוחנית עד שהיא תגיע לעולם שלנו, נכון? אז מה זה כל האלופים האלה? רגע, סבלנות, אני מתאר את ה... גם עם ישמעאל. מה? היו גם כל מיני... גם ישמעאל גם קשור לסטרח, כן, כל הדברים האלה יש להם משמעות רוחנית שצריכים עכשיו. המציאות הזו, צריכים להנמיך אותה. עכשיו אמרנו, כל המציאות נבראת בתוך החלל
שנוצר אחרי הצמצום שאתם מכירים. ותמיד יש לנו את הקו, אתם זוכרים, השפע שאנחנו מדברים עליו, נכון? תמיד יש את הקו. בתוך העידון. בתוך, תמיד. הוא זה שמההתחלה עד הסוף, נכון? לא עד הסוף. כן, כן. קרוב לסוף. אבל זה הדגשת הרבה פעמים. אתה רואה? תלמיד טוב. בסדר? אז, אבל עכשיו צריכים בעצם, הסדר הוא שעכשיו צריכים להיווצר המציאות שבתוכה אנחנו מתקיימים. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בסדר? עולם האצילות מתחיל לצאת מהדרגה הכי נמוכה של אק, שדיברנו על זה, המלכות, והדרגה הכי נמוכה של אק מתחיל להיווצר העולם של האצילות, שזה מבחינתנו העולם הכי רוחני. זה הכי גבוה אצלנו. אבל הוא לא נוצר במצב שאנחנו מכירים אותו היום, אלא הוא מתחיל לצאת בצורה כזו, זה נקרא עקודים, נקודים, ברודים. זה של יעקב. בהתחלה הוא נברא בצורה כזו שהאור, יש לנו אורות מאוד מאוד גדולים, שהמציאות הרוחנית נמצאת באורות מאוד מאוד גדולים, אבל יש רק כלי אחד. אז אני לא נכנס לכל הפרטים, יש כאן המון פרטים שמלווים את זה. זה לא יכול לסבול את כל האור הרוחני הזה. האור הרוחני, הכלי לא, אז אי אפשר לראות אותו. עכשיו תחשבו כבר בתוך זה, אז אחר כך יש מציאות יותר נמוכה נקרא לזה, בסדר? מתחיל להתפרד. זאת אומרת שזה נקרא עולם הנקודות. מה זה נקודות? זה שאומר שיש לנו עכשיו 10 כלים, בסדר? ו10 אורות, בדרגה מסוימת, אני לא נכנס לזה. אבל הכלים האלה, המציאות הזאת לא יכלה לקלוט, בגלל זה קוראים לזה עולם הנקודים. זה רק נקודה אחת, זה לא מה שאנחנו דיברנו על פרצופים. אתם זוכרים שאמרנו שיש פרצוף, זה בסדר שאתה לא, אתה כאילו באאוט. לא היה בשורה. כן. זה היה בהתחלה. בדיוק. העולם לא היה בנוי בצורה כזו של אדם, קווים בצורת אדם, אלא בצורה של אחד מתחת לשני. בסדר. העולם לא יכול, הדברים לא יכלו להתקיים. מציאות כזו ברמה, הכלים לא יכלו היו להתקיים. אז מה קרה להם? זה מה שנקרא שבירת הכלים. בסדר? המלכים האלה היו מלכים, זה היה נקודות של אור, מלכים ששלטו בעולם הרוחני כביכול, כן, כמובן זה אנחנו מדברים על משל, מלך זה אומר משהו ממשי ששלט. 10 אורות האלה, כן, אנחנו עכשיו 10 כביכול מציאויות, הם עכשיו נמצאים בעולם לפני שהיה מלך לבני ישראל, אצל עשיו. עכשיו למה קוראים לזה עשיו? אנחנו לא ניכנס, שוב זה לא ענייננו, מה שענייננו זה הדבר המרכזי שהיה לנו עכשיו מצב של משהו רוחני, שהמלכים, הכלים לא יכלו עכשיו לקלוט את האור הרוחני. קוראים לזה עולם התוהו, נכון? קוראים לזה עולם התוהו. בעצם אתה אומר שספר בראשית, בדיוק. וההתפתחות היא למעשה התפתחות של העולם החומרי כדי לקבל את הרוחניות בסוף. נכון. זה הכל. עכשיו, זה נקרא עולם התוהו, עכשיו אנחנו... עשיו הוא בעצם מעולם התוהו וזה עולם מאוד גבוה. נכון, עכשיו. למה אנחנו אומרים שזה עולם מאוד גבוה? כי ממנו אתה רואה שאחרי זה... העולם הזה, האור מאיר... לא, שבירת כלים בסדר. רגע, אנחנו צריכים, תקשיבו, הנושאים האלה מאוד מאוד גדולים, אנחנו פשוט לא הגענו לזה בזה, אז מה שחשוב לי זה הדבר הבא, שהיה לנו מצב, כי אחרת אנחנו נתפזר וגם נדבר שטויות, כי אנחנו נדבר בקודים. לכן הדבר היחיד שחשוב לי, זה דבר אחד,
היה עולם שהיה בו אורות מאוד גדולים, כי העולם היה, יצא מאדם קדמון, והתחיל להיווצר המציאות של הכלים, והמציאות הזאת היא לא יכלה לקלוט את האורות. אז הכלים האלה היה להם שני מיטות נקרא לזה. מיטה אחת זה הספירות שהיו למעלה, הספירות העליונות, פשוט חזרו לאדם קדמון. החוכמה, בינה ודעת. בסדר, כן, חוכמה ובינה, ועזוב, עכשיו, החוכמות העליונות חזרו לכתר חוכמה בינה, דעת לא מדברים על זה כרגע, לא משנה, אבל דעת גם. חזרו לאדם קדמון, האורות עלו למעלה. זאת אומרת שהמלאכים האלה הם לא מתו, הם רק התבטלו, ככה קוראים לזה, בגלל זה הוא מדבר על זה, המחלה. האדם אין לו שפע פתאום, הכלים האלה אין להם שפע, הם נמצאים באיזה דרגה מסוימת בעולם, אין להם שפע, בסדר? הספירות התחתונות מחסד ומטה, מה שקרה להם שהם מתו, כי האור כבר לא קיים בהם, הם לא יכלו לסבול את האור. רגע, מה זה מהחסד ומטה? חסד זה החינם. לא, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות. מה? חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד. זה שומע וזה בסדר. אבל מלכות זה אמור להיות. לא, מלכות היא למטה. לבלת. כתר חוכמה בינה. נצח עוד יסוד מלכות כן. למטה. אז למה בספירה אתה אומר אנחנו מתחילים מהחסד? מתחילים מיותר. מהגבוה. חסד שלך. אוקיי. אל תתעסק, עדיף לא לקרוא את זה בספירת העומר, כי אתה לא מבין מה שאתה קורא. עדיף לא... עדיף לא להבין. או שנלמד את הדרושים של הארי, שמסביר את ספירת העומר. זה גם אפשרות. בקיצור. אז עכשיו. שאז נתנו את התורה, ואז היינו במקום כאילו הכי נמוך. של התורה. אז בקיצור, עכשיו הסברנו שיש לנו מציאות רוחנית שמנסה, שעכשיו פוגשת את הכלים בדרגות מסוימות, תשימו לב, פעם יש לי כלי אחד, פעם יש לי 10 כלים, פעם הכלים יותר ויותר ויותר מתעבים עד שהם מגיעים למציאות של העולם שלנו. הכלים העליוני, הכלים בעולם שאחר כך יקרא אצילות, לא מצליחים לסבול את האור. חלק מהם עולים למעלה, חוזרים לאדם קדמון, שזה נקרא ביטול, בסדר? חלק, בגלל זה יש את המושג בחב"ד ביטול, כן? הם חזרו למעלה, הם התבטלו בעולם, זה בסדר שאנחנו עכשיו לא מבינים כלום, הכל בסדר, זה בסדר? לא, זה בסדר, אני רק... המטרה שלי היא לא שעכשיו נבין את הדרושים של הארי, אלא אני רוצה לתת לכם את הרקע של הבעיה פה. חלק מהכלים נקרא שהם מתו. מה הכוונה מתו? הם עברו מעולם האצילות לעולמות האחרים. בריאה, יצירה, עשייה. הם בעצם הבסיס לעולמות היותר נמוכים. באותו רגע בעצם יש תוהו, אין את הכלים. העולם היה שבירה, הכל התבטל, נכון? ואז הקדוש ברוך הוא מזריק כוח חדש, שבאמצעותו הוא בעצם בונה את הכל מחדש, שזה נקרא התיקון, לא ניכנס לזה איך ומה ומו, בסדר? זה לא מעניין אותנו כרגע, וכתוצאה מזה נבנה עולם האצילות. ומעכשיו יש לנו בעצם אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ויש את התיקונים של הדברים, וזה העריכות של מאות עמודים על התהליך הזה, לכן אנחנו גם לא יכולים להתעסק עם זה. מה מעניין אותי? למה צריך את הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא יוצר את העולם, הבנו שצריך ליצור מקום לעולם, אמרנו צמצום, חלל, נכון? התחלנו, דיברנו על אדם קדמון, ששם איזו מציאות רוחנית במבנה מסוים, ואז יורדים למציאות של האצילות, פתאום עכשיו, זהו. עכשיו אנחנו מדברים על עולם האצילות, זה משהו מאוד מאוד רוחני, שפתאום שמה נעשה את השבירה, לא באיזה דרגה פה
אלא מסביר הארי שכל הדבר הזה נועד ליצור את המציאות של רע בעולם. למה? כי יש את המשנה שאומרת שצריכים לתת שכר טוב לצדיקים ועונש לרשעים, וזה המציאות הזאת שהיא נוצרה. תשימו לב, לא נוצר רע. מה נוצר? חוסר טוב. זה מוות. בגלל זה גם בעבודת השם אנשים אומרים, אנחנו כל הזמן מדברים על זה, תשימו לב, גם בחסידות וגם בכל מיני מקומות, מה אנחנו צריכים לעשות? לא שאנחנו מדברים על רע ויהיה לי רע, לא, אין רע לך, אלא מה יש לך? היעדר של שפע. אז אתה צריך ליצור אצלך קבלה של דברים טובים. ככל שיהיה לך יותר אור, אתה תיצור לעצמך בכל מיני צורות שאתה יכול, לעשות את האור לעצמך, הרע יסתלק לך. כן, זה דבר שהוא, האדם מדוכדך בעצמו, זה לא ייפטר מעצמו, אלא מה צריך לעשות? להוסיף אור. אז זה בדיוק, שפע, נוסיף את השפע אליך, בסדר? אז זה מה שאומר כאן הרמח"ל. הרע הוא בעצם מה? הוא המציאות הזו שאנחנו עכשיו מדברים עליה, זה לא רע, זה השם רצה לברוא את העולם בצורה כזו, שיהיה חוק שאפשר יהיה לתת שכר לצדיקים ולהיפרע מהרשעים, כי דיברנו על הייחוד. אתם זוכרים שאנחנו צריכים תקופה שיהיה עבודת האדם, ואם יש עבודת האדם והוא יכול לבחור ברע ובטוב, והוא בוחר בטוב, בסוף השם מעלים את הרע מהעולם. איך הוא יעלים את הרע? כי יש שפע עוד יותר גדול. בסדר? כל הנושא שדיברנו באמצע הוא לא מובן כרגע לאף אחד, זה בסדר. לא התכוונתי שהוא יהיה מובן, רק רציתי להדגים את המציאות הזו, והמציאות הזאת היא מציאות מאוד מאוד חשובה בעבודת השם שלנו. אבל תראה מה שרש"י אומר על פרשת השבוע וישב, לגבי זה שביקש יעקב לשבת בשלווה, ואומר הקדוש ברוך הוא, מה זה לא, שבעולם הבא אתה תשב בשלווה, שם אני מכין לך שזה יהיה הכל. יעקב אף פעם לא ישב בשלווה. לא, בסדר, אבל... מהרגע שהוא יצא מהבטן הוא לא ישב בשלווה. אבל בסדר, אבל רש"י, לא, למה? לא, סליחה. לא ברגע שהוא יצא מהבטן, עוד בתוך הבטן, בתוך זה. בסדר, אבל רש"י אומר כאילו שבעולם הזה, אין מקום לשקט בשלווה. נכון. לכאורה. ליעקב. רק ליעקב? יעקב זה עם ישראל. לא, בסדר. אוקיי. יעקב לא היה לו רק יוסף. הבעיות זה... יוסף. וישב יעקב. יעקב היה לו 3 צרות. אלה תולדות יעקב? יוסף. לא רק יוסף, היו לו הרבה. עליי. נותן תשובה על זה. עשיו, לבן ויוסף. עליי היו כולנה. עשיו, צרות עם עשיו, צרות עם לבן. וגם מישהו אמר לי היום באיזה שיעור שנתתי, גם דינה עשתה לו צרות. זה לא בתוכה עליי. טוב. אל תחפשו צרות אצל יעקב. יש לך איזה משהו? כי אני רואה שאתה מהרהר. אני רואה שאתה כבר בונה את הסוגיה. לא בונה סוגיה, סתם, כל אחד מביא פה חידוש. מה זה? לא, זה יפה. לא, אז אם אתם רוצים, גם אני יש לי חידוש כזה. שבעצם למה יעקב חשב שהוא עכשיו יכול לשבת? כי הוא אמר, זהו, אני כבר די, כל הילדים מסודרים והכל. אבל אז הצרות התחילו לא מהכיוון שלו, הוא מבחינתו כבר מסודר, עכשיו הצרות מתחילות מהילדים. זה רמז לחינוך ילדים, שאתה חושב שאתה כבר מסודר והכל בסדר. ואז זה מתחיל. אז מתחילות הצרות של הדור הבא. נכון. טוב, נמשיך. לא, אבל יש בזה אומר כאן. עכשיו הצרות זה הילדים שלו. הרי אומר סעיף ק"ט. זאת אומרת שהבנו איזה משהו... גידול בנים אומרים. צעד גידול בנים. כן, בואו נמשיך שיהיה לנו... אותו סבא, אני יודע להגיד את זה. אמרה הנשמה, הרי טעם ראשון,
ואתה אמרת שאתה תסביר לי שני טעמים. טוב, זה טעם ראשון. זאת אומרת, מה הרע? הרע זה חוסר שפע. בסדר? וזה גם בעבודת השם. זה המסילת ישרים. מי שלומד מסילת ישרים, מה הוא מדבר? חוסר שפע. תשימו לב, זה עבודת השם שלנו. להגביר שפע. שפע. טעם והשני שיעדת לומר לי מהו, תסביר לי גם את הטעם השני. כאשר נדקדק במציאות הדברים נמצא שאין הרעות אלא הפסדי הטובות עצמם. מה זה רעה? שאין לך את הטוב. בדיוק, בדיוק. ואם ניקח כל מיני הטובות שיש במציאות ונבין גדרם, אם אנחנו נבין את ההסבר שלהם, מה הגדר שלהם, וכל הרעות ונבין גדרם גם כן, נראה שאין מציאות הרעות אלא הפסדי אותם הטובות עצמם. על כן אין שייך פה לומר שתי השפעות הם, אלא השפעה, היעדרה וביטולה, בכל או במקצת כמו שביארנו. אני בדיוק באתי לשאול, מה ההבדל בין שתי טעמים? שתי הטעמים, זה אותו דבר בעצם. אני גם שאלתי את עצמי. אז הוא אומר את זה בעצמו. ששתי ההשפעות האלה זה עניין של ההשפעה. כאילו זה שתיים, זה אותו דבר. נכון, נכון. ואם כן, אמרה הנשמה, ואם כן, העולם הזה שאנו רואים שהוא מורכב, ודאי שיש בו טובות ורעות, נצטרך לומר שנברא בשתי דרכים, בהשפעה ובביטול השפעה. אז יש לנו אם כן שתי בריאות. בריאה של השפעה, נכון? שאתם אומרים אור ישר, ואור חוזר. האור חוזר, חוסר השפעה, זה גם בריאה. נכון? זה בעצם, זה נכון? אבל זה אפשרי? האם הגיוני שאם אני עכשיו מסיר ממך את ההשפעה, אז זה יוצר אצלך רוע? במידה מסוימת כן. נכון, כי אנחנו בעצם, מבחינה פסיכולוגית אתה צודק. כמו בעל זוג. כן? כשאין מוסר ואין כלום, אז פתאום הילדים נהיים חיות. כן? לא רק ילדים, אנשים. וכי דבר תימה הוא זה? זה פשוט, ואי אפשר לחלוק, כי כל מה שהוא טוב, מהשפעתו התברך הוא נולד, וכל מה שהוא רע, מהיעדר שפע וביטולו נולד ודאי. ואם אנו רואים טובות ורעות, נדע ודאי ששתיים הנה עשה האלוהים. השפיע וסילק שפעו, ונבראו שתי הבריאות שזכרנו. עכשיו היא אומרת, הנשמה, סליחה, יכול להיות, היעדר השפעה זה בריאה? אז אתה ענית, כן. מה אתה ענית? כלומר, אם השם רצה להיטיב לעולם והוא השפיע שפע, אני מבין שזה בריאה. כן? הנה, תסתכל. אך זה אינני מבינה. עד שנאמר שמההשפעה נבראו בריאות, הנה טוב. מההשפעה יכולות להיברא בריאות, זה הטוב. כשרצה השם להיטיב לעולם, מה נוצר? עולם, בריאות. אך מהיעדר השפעה, איך ייבראו בריאות? ואתה ענית תשובה. כן? כשמישהו מישהו מתקרב אליך, ופתאום הוא בורח ממך, הוא יכול לעשות רע. נכון? אז מי בורא את הרע בעצם? האדם. נכון. לפי זה, כן. נכון? נכון, אבל מה גורם לו? אז מה העניין שלך בעבודת השם? דרך של ההשפעה. כן. חסר לו השפעה. חסר לו השפעה, אז לא הוא עושה. אז הוא מתרחק, אבל הוא גורם על זה ההתרחקות הזאת שלא יהיה לו את ההשפעה הזאת. נכון. אתה אומר, וזה... אבל הדבר השני שהוא גורם זה שהוא יוצר את הרע. הוא יוצר את הרע, בדיוק, ואתה כל הזמן אומר, צריך להתחבר ולהשפיע וזה, אתה רואה? הוא יוצר את התובנה שלך תמיד היא כזאת. על ידי זה שהוא מרחיק את השפע? כן. לוקחים לו את השפע. הוא בעצם, לא, הוא גורם את זה. לא, השאלה היא כזו, הנשמה שואלת, אנחנו עוד בשאלה, תסתכלו, בואו נקרא את כל הסעיף, תראו את השאלה. נפתלי ענה כבר תשובה. לא, זה תפיסת העולם שלך, בגלל זה לא טעות. שכל הזמן צריך להשפיע, נכון? ואם אתה לא משפיע, אז מה קורה? אז אתה מתרחק. אתה מתחיל לייצר רע. ואתה מייצר רע. אתה רואה? בעצם זה שאתה לא משפיע.
אבל העולם לא מבין את זה, העולם מבין שיש רע ויש טוב, נכון? אתה מבין את העולם אחרת. אחי, אז עכשיו נראה, הנה שוב נחזור על השאלה של הנשמה. אך זה אינני מבינה, עד שנאמר שמההשפעה נבראו בריות, הנה טוב. אך מהיעדר השפעה, איך יבראו בריות? איך זה יכול להיות מהיעדר השפעה שנולד משהו? הנה מהיעדר לא ייוולד מציאות, או שיש מציאות, ואם כן לא נימלט מאחת משתיים, או שצריך לומר שהקדוש ברוך הוא ברא את הרע בקום עשה ממש, או שהקדוש ברוך הוא ממש בורא את הרע, או שלא היה אפשר לו בריאה ומציאות, או שאין, שתחליט. לא, אבל אי אפשר להגיד את זה. לא, כרגע זה רק השאלה, אתה כבר ענית את התשובה. הוא כאילו מביא דבר והסתירה שלו. כן? שאלה קשה. או שהקדוש ברוך הוא עשה את הרע בקום עשה, או שצריך להבין את זה. כי אם הוא לא עשה, אז אין לו קיום. אז איך יש לרע קיום שהוא לא עשה? אני מבין משהו קצת אחר לגמרי מה ש... לא, כרגע אנחנו רק בשאלה, נפתלי כבר ענה את התשובה, הוא מדלג לסעיף ק"י"ד. מה אתה מבין? כאילו האדם או היצורים הם צריכים כאילו לקלוט את השאלה. נכון. הם לא צריכים לברוח ממנו. נכון, בדיוק, זה עבודת השם. וכשלא קולטים את זה, זה הרע. זה הרע, נכון. בדיוק. לא תקבל. יש חלודה, מה לעשות? נכון, זה בדיוק עבודת השם שמסילת ישרים מתאר. או שאתה קולט, או שאתה לא קולט. אם אתה לא קולט, מה? איך אומרים, מהות או מטרת האדם? כן, חובת האדם. חובת האדם לעולם. אדם זה חובת האדם. בבית כל היום ושוכב ברור שלו לא יקלוט שום שפע. בדיוק. הוא לא עושה כלום. צריך לקום ולצאת צריך להתפלל, צריך לקיים את המצוות. עכשיו נגעת בה. שיעורים, להיות מעורב ללמוד. בעבודה. כן, נכון. תשכב ולא תעשה כלום, לא תקבל כלום. אמר השכל, כשאנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא העולם הזה, ודאי נבין בתחילה בריאת הכלל, ואחר כך הפרטים. עכשיו הוא בעצם מתחיל לדבר על זה שאנחנו צריכים להבין שכאן אנחנו מדברים על עולם מאוד מאוד רוחני. דיברנו על רע, איך זה יכול להיות שנוצר רע בהיעדר. אז עכשיו הוא מתחיל לדבר את הדבר הזה שאנחנו אומרים רע, אז בהתחלה אנחנו צריכים לדבר על זה שהעולם נברא באופן כללי. כלומר, אין עוד את המציאות של אדם ושולחן וכו'. אנחנו מדברים על מציאות מאוד רוחנית בעולם האצילות. אין עוד רע בפועל. מה יש? שפע ואין שפע. זה שני המציאויות, נכון? כי אמרנו, מה מחיה את העולם? הצינור, הקו שיורד. או שיש קו או שאין קו, נכון? כמו שאמרנו, המקור של מים חיים, ככה זה היה, הרבי חיים ויטל הביא את זה. או שאתה מתחבר למים, או שלא. או שאתה מתייבש. נכון. ואז אתה מתייבש, אתה אומר, למה יש רע בעולם? למה לא לחברת על המים? בדיוק. אז אנחנו צריכים להבין שבהתחלה יש תמיד כלל ואחר כך פרטים בבריאת העולם. פירוש, בתחילה הטבע עצמו, בהתחלה יש את החוק של הטבע, ואחר כך אישב, אחר כך הפרטים. אישב, איש במינוחים של פשוט של שפת ימי הביניים, בפילוסופיה היהודית יש איש, הכוונה המין הפרטי. כאילו הסוגים, שולחנות, הרבה שולחנות. והנה, כשרצה האדון ברוך הוא לחדש הטבע בטוב ורע, הקדוש ברוך הוא רוצה לחדש שיהיה גם טוב וגם רע. בסדר? וזה מה שחשוב לנו, שאנחנו מבינים שזה הקדוש ברוך הוא רצה לחדש. כלומר, הטוב והרע זה משהו שהוא מחודש בבריאה. ואם כן, אם זה מחודש בבריאה, זה נמצא תחת שליטתו ורצונו יתברך, נכון? כן, לא יכול להיות אחרת. בסדר, אנחנו אחרי כבר תהליך ארוך של ספר ארוך של רמח"ל, שמסביר לנו את התפיסה הזו, אבל זה לא שאנשים קולטים את זה בחיי היום-יום.
בעצם באדם קדמון לא היה טוב ורע. כן. באדם קדמון לא היה טוב ורע. הכל טוב שם. נכון. אבל אחרי זה התחיל איזשהו תהליך שבו יש טוב ורע. ולכן זה, למה יצרו את זה עכשיו? כדי להבין שהטוב ורע זה חלק מהבריאה. כי אז לא היה עוד אדם. כן, אנחנו עוד נמצאים במצב לפני שבכלל יש אדם. לפני ויהי אור בכלל. לפני ספר בראשית. אוקיי. האדם זה אחר כך זה. אנחנו נמצאים עכשיו במצב הזה שבכלל יש עכשיו רק עולם רוחני. והנה כשרצה אדון ברוך הוא לחדש הטבע בטוב ורע, הנה ודאי הוא שבאה ההשפעה ממנו לחדש מציאות הטבע, וזה הטוב. מה השם רצה? השם רצה לעשות את הטבע. מה זה הטבע? הטוב. וזאת ההשפעה עצמה, קצת ממנה נעדרה. היה מצב שקצת נעדר, אין מספיק טוב, היינו ההכנות הטובות שהיו בה. למשל, הוא לא ברא את הכל בשלמות, הוא ברא אורות וכלים שהכלים לא יכולים לקבל את האור. האם זה רע? זה לא שלם. כמו שדיברנו על האדם, שלא בורים אותו ישר בגיל 20 עם כל התורה כולה. כן. זה הפסוק, ועד יעלה מן הארץ. כן. ואדם אין, עוד לא היה אדם. היה משהו. כן. היה עד, אבל לא היה בן אדם. לא, אדם אין, הכוונה עוד אדם קדמון עוד אפילו, כן. זה עוד יוצא? מה, אז חזרנו עוד לפני בראשית. וזאת ההשפעה עצמה קצת ממנה נעדרה, היינו ההכנות הטובות שהיו בה, ותנאי השלמות שלה שהיו עושים הטבע בתכונתו טוב. אז לא היה את זה, קצת נעדר, קורה. חלק היה גם טוב, וגם היה השם, הוא רצה לחדש את הרע, אבל הוא לא יוצר את הרע. אנחנו נמצאים במציאות רוחנית, יש רק פחות השפעה. והנה מציאות ההיעדר הזה, זה שיש את ההיעדר, הוא שחידש בטבע הפסדי המציאות הטוב. זה שיש היעדר, זה מה שקרה, שלא יהיה תמיד הכל טוב ומושלם, אלא שיהיו דברים שהם פחות טובים. שהם כלל הרע. מה זה? כן, כלל הרע. מבחינה כללית, הרע, זה בסך הכל משהו שאין בזה השפעה של הטוב עד הסוף. וזה כי הטבע, בעמוד קכ"ו, וזה כי הטבע ודאי מתקלקל ממה שאין השפע מתמיד לו, כן? אם אמרנו שאנחנו כמו, אני חשבתי על זה כמו נגיד עכשיו יש לי איזה פרח שפורח בחוץ ויש את השמש, אם השמש זורחת כל הזמן אז הפרח צומח. אם עכשיו פתאום, והפרח הזה צריך שיהיה שמש אור מלא. פתאום עכשיו יש ימים גשומים ואין את האור. אין רע, רק הפרח לא יכול לחיות. מתחיל להיסגר. כי אין את השפע. זה לא שיש רע, אתם מבינים מה הכוונה? זה לא שהתפיסה הזאת הנוצרית שיש איזה מלאכים רעים ככה עם קרניים שעושים עכשיו רע בעולם. הרע זה היעדר השפע. בדיוק. אז איך זה כל הרעיון, אני יודע, עזוב את השדים לפי רמב"ם, אבל על זה שאומרים שבן אדם שעושה עבירה, אז הוא קורא לעצמו מלאך רע. מלאך רע או קטגורי וכל זה. אז אנחנו צריכים, זה כבר סימנים וכל מיני דברים. אנחנו עכשיו מדברים על המהות הכי רוחנית של התחלת הרע. תשים לב, הוא אמר, אני לא מדבר על האישים, אני מדבר על הרעיון, הרוחני. בסדר? כי אל תשכחו, תמיד כשאנחנו מתחילים מהמצב הרוחני, אנחנו מדברים רק על הטוב. אז אם, רגע, כלומר, גם הדין, או הזה, בצד הרוחני, הוא לא היה דין של מכות וכעס. זה היה משהו שיש לו את הפוטנציאל קצת לכעוס טיפה, כאילו. אבל זה לא שבאמת היה כעס. אז אם אנחנו מדברים על הזמן של האק, ולמעשה כל זה אחרי אק. זה אחרי אק? זה אחרי צמצום פה גם שאנחנו מדברים? אוקיי. אז אין לי סרט, זה קצת יותר מובן. כי אם זה היה לפני הצמצום, וזה רק... לא, אמרנו אחרי הצמצום. אפילו
אין מצב של מילימטר שאין הערה. של אין טוב, הכל טוב. לא, בסדר, לכן רציתי לשאול, זה לכן לא הבנתי. כי לא, כל הזמן אתה מדבר על אק, אבל אק זה גם לפני אפילו האדם הראשון, אז השאלה לגבי, טוב, בסדר. אדם קדמון. אז העץ... בעזרת השם שנחזור לארי, אז אנחנו... זה הדבר העיקרי, כל השיעורים. כן. עץ הדת, זה היה להבחין בין טוב לרע. נכון, אבל צריך להבין מה זה הטוב ומה זה הרע. זה אחרי המציאות הזאת. בסדר? טוב, אנחנו רק מנסים, מה הבעיה? תבינו, הבעיה הפילוסופית, הבעיה הקשה היא, איך טוב מוחלט מביא למצב הזה, שבסוף יש לנו פה מחלות, כעסים, השמדה, טילים ולא יודע מה. איך זה יכול להיות? הרי אתם כל הזמן אומרים, יש את השם שהוא הטוב המוחלט, והוא ברצונו רוצה ליצור טוב. האדם גורם את זה. מה? האדם גורם את זה. בסדר. זהו. אבל אתה יודע שכל הפעולות של האדם הן מושפעות אבל גם מהכוחות העליונים, זה לא... כן. אתה יכול להגיד שהאדם לא מעורר מספיק את השפע. מותר להגיד כזה משפט, האדם לא מעורר מספיק את השפע. אולי זה לא מוכר, אולי זה חסר. לא, הוא יגיד את זה והוא גם אומר את כל הדברים האלה. אנחנו צריכים להבין מה זה עבודת השם שלנו. מה זה עבודת השם שלנו? מה אנחנו עושים בה? אנחנו גורמים שלא יהיה שפע. השפע זה הפסוקים, זה לא קבלה, זה מה שאני אומר. הוא אומר, ואדם אין לעבוד. נכון. זאת אומרת שלא היה מי שיעבוד, אז האדם נברא בשביל לעבוד. נכון. כי יש קיום לעולם גם בלי האדם, אבל אין את העבודה שלו. לעבוד בכולל. לא. בכולל מקבלים כסף, הם לא עובדים. אני מדבר על זה שבאמת עובדים. טוב, ואדם אין, בסדר. אז, ואחר שחודשו שני העניינים האלה בטבע הכללי, נבנו האישים בפרט. אחרי שהיה את הדבר הזה באופן כללי, של שפע ולא שפע, אז אפשר היה לבנות במציאות גם את הפרטים של המציאות. נגיד, אצילות, אמרנו שזה קשור לאצילות, בריאה, יצירה, עשייה, את כל הפרטים. ואז כבר בעצם ברגע שנוצרים הפרטים, אלה על פי העניינים הטובים ואלה על פי העניינים הרעים. עכשיו אנחנו יודעים מה זה הרע. מה זה הרע? חוסר שפע. אז יש עכשיו פרטים שיש להם קשורים לחוסר שפע. למשל, יש עמים מסוימים שלא יהיה להם שפע. אין להם נפט. אז אנחנו... יש לנו גז. בגלל זה, אז אין לנו שפע. ואומנם, זה גשמי. ואומנם גם מציאות האישים ודאי נעשה ודאי בהשפעה, כי כבר שמנו המוסד בראשונה, שמנו את היסוד הראשוני, שאין שום דבר נעשה אלא בהשפעה. כלומר, שתבינו, גם הסטרא אחרא, גם הדברים הכי רעים בעולם, חיים כתוצאה מהשפעה. מה? תזונה שלהם. בדיוק. אף אחד לא חי על עצמו. אין לו קיום משלו. בגלל זה גם יש את המושג של יניקת הרע מהטוב. אם אין אותו הוא לא יכול. זה יניקה, הוא יונק כמו האישה, הילד שיונק. אם אין רע, הרע לא יכול להתקיים בפני עצמו, הוא תמיד צריך לקבל שפע. מאיפה הוא מקבל שפע? מהטוב. זאת אומרת, למשל, אדם טוב, מניח תפילין, מתפלל, ובמקום להתפלל הוא עכשיו חושב על הבורסה. הוא מדבר עם החבר שלו, והכל מסתדר. לרע זה מסתדר טוב. אז זה מסתדר לרע, הוא יונק וממשיך להתקיים. ואז הבורסה עולה. בדיוק. אתה צוחקים, כן, אבל זה... זה מזכיר לי לא יודע, לא מצאתי עבודה בהתחלה, אז אמרתי, טוב, אני הולך ללמוד בכולל. אחרי שהתחלתי ללמוד, כנראה שראו למעלה זה, אז סידרו לי שאני כן אמצא עבודה, אני שאני אפסיק ללמוד, מה אתה חושב? הם רוצים שאני אלמד? הם לא רוצים שאני אלמד. אז ככה זה
עובד, מה אתה רוצה? זאת אומרת שהכל צריך להיות הפוך על הפוך. כן. זה לא הפוך על הפוך, זה אני מציע... הרע הוא מתחבר לטוב. רגע. אני אעצור טיפה פה, אבל אני רציתי לקרוא לך, אני יודע שאני באמצע הקטע, ויש לנו 5 דקות, בכרך פתחי חוכמה אין לכם את זה, אלא אם כן אולי הוא הביא את זה פה בפירושים. לא, אין לכם. למרות דרך אגב, במהדורה הזו יש לנו את הכללים ראשונים, אני חושב שזה פה יש, ספר הכללים? כן, אז זה בכלל י"א. כן. רגע, אני אמצא את זה. סימן, הוא עושה ככה. יש לו כאן מאמר גם על הרע. הרע זה ההפך של האיכות, מי שזה מעניין אותו. הנה, כללים ראשוניים. אצלנו זה עמוד קפ"א. קפ"א. כן, בדיוק, י"א. יש לך את הכללים ראשונים? או שלמה, אין לך שמה? לא משנה, תמשיך. אז תשימו לב בכללים ראשונים, יש לך קפ"א. עין. זה צדיק? לא, אתה... עין. תסתכלו. אז יש את י' עולם הנקודים, וי"א עולם המלכים קדמאין ושבירתם. אתם רואים? זה נושא. הוא כלל שורש יימצא מציאויות הטבע והשחטתם. רק בגלל שיש לנו את המלכים הקדמונים האלה שמתו ושנשברו, רק בגלל זה יש לנו את זה שיש לנו בטבע מציאות שהיא יכולה להיות מציאות ואחר כך היא מטל. שזה שורש מציאות טוב ורע בהחלט. פירוש, בטבע עצמו, לא באישה, ואתם רואים הנה את אותם מילים. זה אנשים? בפרטים. בטבע, בעצם הטבע, המלכים הקדמאים והשבירה שלהם, זה המציאות של הטוב ושל הרע. בסדר? אחר כך בא התיקון, ואז נעשו המידות של הטוב לצד אחד, ונדחו הרעות. מה התיקון עשה? התיקון יצר אור גדול, שעכשיו הכלים יכלו, אבל האור נהיה יותר ויותר קטן, והכלים התרבו, וכתוצאה מזה, איזה תהליך מסוים, אנחנו לא נכנסים לזה, הטוב יצא לצד אחד, והרע יצא החוצה, מחוץ לארבע עולמות. ואז מה שאנחנו מכירים את הסטרא אחרא, כאילו, היה טוב והיה רע. מה זה רע? זה שהטוב נשאב מהרע, אין שפע ברע, ואז הוא קיים לו בעולם. הטוב קיים בפני עצמו, יותר נמוך, הרע קיים בפני עצמו, יותר נמוך, ועד ביאת המשיח, שאנחנו קוראים לזה כל היסוד של הייחוד והתיקון, זה המטרה שלנו, ללכת אל הרע ולשאוב ממנו את הדברים הטובים שיש בו עוד. כי אם לא יהיה בו טוב, מה יקרה לו? הוא לא יהיה. לא יהיה לו שפע, אז הוא לא יתקיים. ואז השם מעביר את הרע מהעולם. מבינים? וזה לא טוב. למה זה לא טוב? אנחנו רוצים להעביר את הרע מהעולם. לגמרי? בסוף, ביאת המשיח. זה התוכנית האלוקית. בסדר? אז מי שרוצה יכול לקרוא את זה בצורה יותר עמוקה כאן בסעיף י"א. זה גם הרמח"ל כאילו? כן, זה רמח"ל, זה עוד ספר של רמח"ל. אבל זה ספר שרמח"ל כתב בשפה של קבלה. פה לא היה לו אחרת, פה הוא כתב... כן, כאן הוא כתב את המושגים של תורת הארי והסביר אותם בשפה קצת יותר מובנת. בסדר? טוב, נעצור פה, בסדר? כי...